ידוע שרבנו הרב צבי זצ"ל פעמים רבות היה מתחיל או באמצע הדברים של ג' אלול, היה אומר את הביטוי בשקיעת החמה שקעה החמה. זה לא היה ביטוי למליצה, כי ידוע שהרב זצ"ל נפטר, נסתלק מן העולם, ממש בדקות האחרונות של היום, ממש לקראת שקיעת החמה. אבל הרב צבי זצ"ל לא עסק במליצות. לביטויים אלו יש מחשבות, וגם לביטוי הזה. ודאי שיש כאן קביעת זמן שבשקיעת החמה, השמש הפיזי, השקעה גם השמש הרוחני. יש כאן אבל נקודה נוספת. בשמש בחמה יש לנו שתי מושגים, שתי בחינות יותר נכון. הבחינה אחת זה עצם השמש. הבחינה השנייה זה קרני השמש, הזיף של השמש. השמש עצמה, החמה עצמה, היא רחוקה מאיתנו. היא רחוקה במרחק. ואם כל המרחק של השמש מאיתנו, מרחק של אדיר, מי שיסתכל לכיוון החמה, חס ושלום, יכול להזיק לכוח העיניים שלו. אז על אף שהשמש היא גדולה ורחוקה מאיתנו, אנחנו לא מסוגלים להסתכל בה. מצד שני, יש בחינה שנייה של השמש. לא עצם השמש, אלא הזיף שלה. והזיף של השמש הוא זה שמחיה, שבו אנחנו משתמשים, והוא זה שמחיה אותנו. כי כולם יודעים שאם חס ושלום יש מקומות שאין שם בכלל שמש, אם היה מציאות כזאת, חס ושלום, העולם לא היה יכול להתקיים. ורב זצ"ל גם מדבר על זה בפרק י"ט בתהילים, על הקשר בין השמש ובין התורה. פסוק השביעי של השישי והשביעי, והוא כחתן יוצא מחופתו, יסיס כגיבור לרוצח, מקצה השמיים מוצאו תקופתו על קצותם, ואין נסתר מחמתו. אומר שם הרב זצ"ל שיש כאן שתי בחינות. השמש מצד אחד היא גדולה, מקיפה, אדירה. מצד שני, אין נסתר מחמתו. והרב שם כותב, אין נסתר מחמתו ולא היה יכול להתקיים אם היה משהו נסתר מחמתו. וכך עניין התורה, אומר הרב, שמצד אחד התורה מקיפה ברעיונות אדירים גדולים, מושגים עליונים, מצד שני, אין נסתר מחמתו. גם בנקודות הקטנות ביותר שיוצאים לנו מתוך התורה, מאיר שם האור של התורה. והרב זצ"ל בעצמו, כשאנחנו מדברים עליו, אז מצד אחד, על הגדולה שלו, הגדלות האדירה שלו, אין לנו מושג. זה רחוק מאיתנו. זה לא רק רחוק מאיתנו שאנחנו כבר כמה דורות אחריו. לא רק רחוק מאיתנו שאנחנו לא במחיצתו. אלא גם גדולי ישראל שהיו עמו עמדו ובכו והתעלפו בהסתלקותו של הרב. דבר שלא היה דומה לו בהסתלקות גדולים אחרים, שהרבה הסתלקו לו עלינו, והיה צער גדול. אבל המציאות הזאת, שאי אפשר להתקיים, אי אפשר לחיות, ששקעה חמה והכל חושך, זה היה בהסתלקות הרב. יש כאן את החוברות, שבכניסה לבית המדרש על התיאור של שער ציון, שלקחנו את זה מהרב יהושע בן מאיר, את הציור ואת התיאור של מה שהיה בזמן הרב זצ"ל, זה תיאור נוראי
של אנשים רחוקים שבאו, התעלפו, דפקו, צעקו. שלא נתאר את זה. והרב חלפסה צהל הספיד את, אמר למתארים שלקחו את הרב לתארה, צעק, תדעו מי זה הגוף הקדוש הזה. הוא התעלף. אז גם הגדולים וגדולי גדולים שהיו בזמן הרב, בשבילם הרב היה אדיר גדול. בשבילנו הלכת כמה וכמה. מצד שני, הזיו של השמש הוא זה שמחיה אותנו. הכתבים, האור שקיבלנו מהרב, שהוא השאיר, שזה לא הוא עצמו, אלא הכתבים שלו, מזה אנחנו חיים. הרב כותב בפירוש הפסוק, כי עמך מקור חיים באורך נראה אור. אז הרב מבאר את החלק השני של הפסוק, שיותר גבוה ממציאות החיים זה האור האלוקי האינסופי, שכל דבר, שכל אור שאנחנו מכירים בא להאיר את החושך, ולא צריך להאיר אותו כי הוא עצמו אור. אבל האור האלוקי, באורך נראה אור. האור האלוקי מאיר גם שמאיר בפני עצמו. שקשה לנו להבין את התפיסה ואת המושג. אבל אין ספק לנו שהרבה מהאורות שיש בדור הזה, היכולת שלנו להסתכל ולהתמודד עם הקשיים שקיימים בתוך הדור ובתוך המציאות שבה אנחנו חיים ובתוך הנפילות השונות שקיימות בכל מיני מקומות, ושגם עליהם למדנו אצל הרב לא לדבר על כך, וכך לימד אותם גם הרב צבי זצ"ל, אבל להאיר זה לא מאיר. ובא הרב זצ"ל בזיו תורתו, בזיו האור שלו, והאיר לנו כמה אורות קיימים בתוך אותו מציאות שאנחנו קיימים בה. כמה אור גדול יש בתקופה שלולא האור הזה של הרב, זה נראה לנו חושך גמור. ובאורך נראה אור. וזה הזיו, זה לא הרב זצ"ל עצמו, נכון. אבל זה הזיו של האור שלו. והוא ממשיך להאיר דור אחר דור אחר דור. עד שגם בדור שלנו, אנחנו זוכים לא רק ללמוד. ונאמר כאן על ידי קודמיי שהם לא היו אצל הרב זצ"ל. אני ודאי שלא הייתי. אבל יש ביטוי שרב צבי יהודה זצ"ל לימד אותנו, בסעודה שלישית תמיד היה אומר, היום נפגשנו עם אברהם אבינו, היום נפגשנו עם יצחק, היום נפגשנו עם משה, ומעל הכל היום אנחנו נפגשים, וזה עניינה של הישיבה, להיפגש תמיד עם דבר השם. אז אנחנו נפגשים עם הרב, אף על פי שאנחנו ודאי לא מכירים אותו, אף על פי שלא זכינו לראות אותו. ואני חושב שמי שרוצה לדעת אם הוא יודע משהו על כתבי הרב, ואם הוא מעיין בהם כמו שצריך, אז יש בשבילו מבחן קטן שיעשה לעצמו. הרי אי אפשר להקיף את כל מה שהרב כתב. אין בענה שמסוגל לעשות את זה. בדור שלנו. אין מישהו שמסוגל. להקיף, להבין, אני לא יודע איך להגדיר, אולי אני אצייר את זה. אתה יכול ללמוד פסקה ברב,
ואחרי שנה לראות אותו לגמרי אחרת ממה שראית אותה, ועוד יותר עמוק, ואיזה ביטוי במילה אחת הוא משנה, מכיל בתוכו סודי סודות, רעיונות עמוקים. מי יכול להקיף את כל דברי הרב זצ"ל? אבל מי שבאמת דבוק בהם ואוהב אותם, מרגיש כל הזמן חבל של הרב לא כתב עוד. חבל שהוא לא כתב על 18, חבל שהוא לא כתב על קריאת שמע, חבל שהוא לא כתב עוד, אבל פי שלעולם לא היינו מגיעים לשם. עולת ראייה כבר לוקח לנו כמה שנים, אנחנו עוד לא התחלנו ברכות השחר. וזה לימוד בקיאות קצת מהיר. אז רגע, לא היינו מגיעים, אבל לא משנה. אבל זה חסר בעולם. באורך נראה אור. הרב זצ"ל העיר, נתן אור כל כך, הוא עצמו כל כך אור גדול, שדבקות בשם מתפרח, מתמדת. ומתוך הדבקות הזאת ראה את אור השם שמתגלה בגאולה של עם ישראל, וראה את הגדולה של עם ישראל. וכאותו ביטוי שהרב זצ"ל אמר, על מי שאמר עליו שמתוך האהבה של הגדולה שלו לכנסת ישראל הוא לא רואה את הפגמים שלהם. ואמר הרב, זה לא ככה, הפוך. אני רואה כל כך מעלות בכנסת ישראל, שאני לא יכול לא לאהוב אותם. הראייה זה ראייה של אור. ראייה, אין ראייה בלי אור. האור שהרב השתמש פה היה אור של תורה. ובאור הזה של תורה הוא ראה את האנשים הסובבים, הוא ראה את עם ישראל, הוא ראה את הדור, הוא ראה את המציאות, הוא ראה את התהליכים, הוא ראה את הקשיים. והוא גילה בתוכם אורות אדירים. זה מצד אחד האור הגדול של הרב זצ"ל. ויש בחינה נוספת, כי אור השמש הוא אין סופי, הוא מאיר לכל דבר, וכל דבר יש לו עוד צבע, עוד גוון. צורת הלימוד של הרב. הרב בן מאיר הביא את אחת הספרות הגאוניות של הרב. אבל אני רציתי, בגלל שאני כבר לא אעשה את זה. איך הרב למד סוגיה בגמרא? איך הוא דייק במהירות העצומה שלו, בגאונות וההיקף האדיר שהוא הקיף את הכל? איך הוא היה מדייק בכל מילה ומילה בתוך סוגיה? איך הוא היה מדייק בכל מילה שבתוך הגמרא? שלא היה מילה שאין לה משמעות, ומתוך הדיוק בגמרא, במילים, שאלות פשוטות של פשט, מתוך זה מוצא חידושי הלכה אדירים, תפיסות אדירות. ויש לראות את זה בכל מקום שאנחנו עוד זוכים, הרב לא כתב לעצמו את הדברים. אבל היו פה ושם דברים שמתפרסמים של הרב, לא בתשובות שלו, זה תשובות להלכה, אבל בלימוד שהוא למד בתוך הישיבה גם, שהם פה ושם מתפרסמים דברים ויש אותם, איך הוא ניגש לסוגיה בגמרא, באיזה דיוק ודיוקים ודקדוקי דיוקים בגמרא. וגם בזה. וביחד עם הדיוקים, הדברים יצאו גדולים מאוד. מי שמעיין קצת בעין היה, מעיין קצת בעולת ראייה, באותם מקומות שהרב עוסק במפורש, או במילים של תורה, או במילים של חז"ל, ואיך הרב דייק בהם, כך הרב למד סוגיות הגמרא, באותו עיון ודיוק. עד כדי כך שהרב זצ"ל פעם אמר, הוא סיפר כשהוא היה נער, היה צעיר, והיה אצל רב ראובן מדווינסק, ורב ראובן קירב אותו מאוד בגלל הגאונות הגדולה שלו. והוא אמר פעם סברה להתר אגונה, והרב הקשה על זה קושייה. ואמר רב ראובן, אחרי שהוא חשב, ידייק כולי היי, אם מדייקים כל כך הרבה, אז אי אפשר ללמוד. ואמר זה הרב זצ"ל, בג' אלול זה מובן.
שרב זצ"ל אמר שמאותו יום הוא כל הזמן בשיקול הדעת עד כמה לדייק, כי תוספת הדיוק של יותר מדי שיביא אותנו חס ושלום לכך שלא נדע ולא נבין ולא נתקדם בלימוד, זה לא הדיוק שצריך לעשות. לא שהדיוק הוא לא נכון, אבל זה לא מוטל עלינו לעשות. באמת כאן אני באמת מאיר, אני מבין שבדרך הלימוד ובדרך שמתרגלים ללימוד אז לומדים לדייק, לומדים להגיד ספרות, לוקח הרבה זמן. אבל אנחנו צריכים לדעת שהמושג של לימוד תורה וכאן בישיבה ובמובן ככה היה ככה נמות לנו את הדם. אני זוכר את השורים במסך הכתובות שגם לבת קפה, יש דף כזה, אני מדבר, כן, דף קפה בסוף. אני זוכר שזה היה שיעור מגיעו על דף קפה. זה לא היה שבוע יום, אבל מה אם שעושה שבוע? אני חושב על זה. ונכון שצריך לעבוד מאוד מאוד קשה, אני לא בא להוציא ביקורת על אף אחד. אני מדבר על שאיפות. אני, נכון, צריך לעבוד קשה כדי להרגיל את כולנו ואיך לדייק בתורה, איך לומר ספרה של תורה, וזה לוקח זמן. אבל אסור שחס ושלום שיהיה מצב שזה במקום הלימוד הגדול של היקף אדיר של ללמוד את כל הש"ס כולו בלימוד. ואני כאן אני רוצה להעיר עוד נקודה שהייתי בגימל אלול, הייתי צריך כמה פעמים, אבל השנה זה מאוד תפס אותי. הרב זצ"ל, אנחנו כולנו יודעים, המחשבות שלו היו נתונות כל הזמן, דבקות אינסופית בשם יתברך. והרב צבי זצ"ל מציין שהוא היה הולך לתפילין כל היום, עד תקופה מאוחרת. ואסור להיות עם תפילין במקום שיש הסח הדעת. והיום פשוט הוא שלא מניחים תפילין כל היום, וככה נראה. שאלו אותו דבר כמה פעמים, הוא אמר שבחורים לא צריכים להניח תפילין במנחה בישיבה כאילו שרוצים לעשות את זה. והי, כתוב על איזה מצוות הסכת התורה, נכון. אבל יש מושג של הסך הדעת. והדעת שלנו היא לא מספיק גדולה שיכולה לעמוד מול התביעה הזאת של הסך הדעת, ולכן תקורים מתפילין. זאת אומרת, מקבלים את המצווה בבוקר, בתפילה בבוקר. אבל אחר כך לא. יהיו גדולים, ודאי, שאתה מגדל, שאתה מתפגש, שאתה נמצא במדרגה גדולה, אז הוא כבר שולט על הכל, בבקשה, אז אפשר, יש מקום לזה. אבל כך היה גם אצל אבותינו, גם אצל הציודה, וגם אצל הטבעון, וגם אצל ישראלי, וגם נוסי, וכולם, אבל אנחנו נתחיל כל היום. יש מושג כזה, של דבקות, שהרב זצ"ל היה מיוחד, היה דבק כל היום בקדוש ברוך הוא, לא היה אצלו מושגים של הסתר. ובכל זאת, כשהרב זצ"ל אמר לו כמה ימים לפני הסתלקותו שיצא שמועה שברוך השם מתחזק, הרב זצ"ל אמר, הסימן שאני התחזקתי זה אני שיוכל להחזיק מעמד. זה סימן שאני לא כל המחשבות הגדולות של לבוא, אבל הפניות המעשית זה כשהוא יכול להחזיק גמרא ביד ולמוד. אני אזכיר רק דבר שרציתי, בתוך הדברים שרציתי לדבר, רציתי לדבר על הסוגיה שאין הדבר סוף לדף י"ג, בנזיקה לדף ט', בסוף. לא יודע, שואל את המילים שלו, כי זה, אני מקווה שכולם חוצים עם שואל את המילים שלו. אז רציתי לדבר על הפירוש של הרב זצ"ל בסוגיה הזאת של האם לדבר סוף. שהוא מתחיל להיכנס להערות קטנות, על משהו שאמרתי את זה שנה שעברה, בזמן מודל. אבל התחלנו להערות קטנות, שמה מה שאומר, מה מקובה, ומשם הגיע לחידושים גדולים בגלל שאין לדבר סוף, האם יכול להיות, האם מה שכתוב אין לדבר סוף, האם הפירושו של דבר הוא רק שחכמים לא תקנו כשאין לדבר סוף, או שכל הדיון שמתחילים לדון שאין לדבר סוף זה רק אחרי שיש תקנת חכמים. אבל תקנת חכמים
שתבין אותו בסוף. דני הרב אומר שיש מחלוקת במשהו לרמב"ם, כך הוא מחדש, שיש מחלוקת במשהו לרמב"ם במשנה ראשונה, שכל מקום שהם מכניסים בו חמץ, לא צריך בדיקה. ורש"י סובר שכל מקום שהם מכניסים בו חמץ אין צריך בדיקה, כי חכמים לא תקנו שם. והרמב"ם סובר, כך הרמב"ם רוצה לומר, שבעצם זה ספקסט. וספקסט, שם יש שם, שם הגיע חולדה בברדס. אפילו אם הגיע חולדה בברדס של החלט, שם ספקסט. אבל אם תחשוב בבדיקת חמץ, נשתים שבודקים אף במקום ספקסט. כך אומר המגיד מישהו. והרב זה במקום שחייב בבדיקה, וממילא במקום שחייב בבדיקה, אז גם בספקספקה צריך לבדוק. אבל בגלל הספקספקה להחליט שצריך לבדוק, זה לא אומר, ככה הרב מסביר. מארבעה זצ"ל, שלפי הרמב"ם זה הפשט של המשנה, שכל מקום שהם מכניסים בו חמץ, כי אז רק מבין ספקספקה. ובספקספקה חכמים לא תקנו. אבל זה בגלל שדמה, ולמה חכמים לא תקנו? בגלל שאין לדו בסוף. כלומר, גם על זה בא הגדע של ספקסים אין לדו בסוף. אני הייתי חייב לקצר שם, תראו לבית הביטוף, ראי זה מובן, זה באמת חובר שער ציון, תדעו יותר שם על הפעמים הכוחים. אבל אני לא יכול להגיד לך, רק בנקודה אחת, שראיתי היום, בתוך העיון, שהפרשת השבוע, יש הרי ידדים של נגלה רופאה. בתוך הדין של עגלה רופאה, הגמרא בבבא אומרת, הרי הרוב הקרוב, גם הולכים אחרי העיר הקרובה, יש ערים יותר גדולות. אומרת הגמרא, יושב בין הערים. כלומר, אין שם נגיד ערים יותר גדולות, כי היא יושבת בערים, אי אפשר להגיע מהערים. הרמב"ם משמיט את הדין יושב בין הערים. והשאלה גם, מי ששאל את הרב, למה הרמב"ם משמיט את זה? אומר הרב, פשטות, שיטת הרמב״ם, העריכו בזה מאוד הרבה עוסקים. אומר הרב, שיטת הרמב״ם היא שצריך ללכת אחרי אומדה, מדאורייתא. איפה הרב יודע ששיטת הרמב״ם שצריך ללכת אומדה מדאורייתא? כי הרמב״ם פעמיש בספר המצוות להסביר למה לא הולכים באומדה למדיני נפשות. הוא אומר שזה רק הכתוב. מה שקושינו להם זה רק הכתוב, הולכים אחרי אומדנה. אומדנה לא מוכר. הוא אומר הרב, שהגמרא מתרבט שיושב בין הערים, אז מה לא מתכוונת להגיד שדין עגלה רופאה זה רק עיר כזאת שיושבת בין הערים ואף אחד לא יכול להגיע לשם? זה לא כוונת הגמרא. אלא גם אם נגיד שישבו בדעלמא, שיש רוב גדול בעולם, הרי זה ברור, זה אמור לדעת מוכח שההורג, הרוצח, לא יגיע ממקום רחוק. יש מקום שהוא יכול להגיע לשם. אז יושבת בין הערים זה לא בא להגיד שרק יושבת בין הערים. הגמרא נותנת דוגמה, ככה מה בעולמה, שיושבת בין הערים, ובעיר שיושבת, מקום שיושבת בין הערים, אז אי אפשר להגיע שם מאחורי הערים. ככה זה תמיד. אנחנו מודדים רק במקומות שיכול להגיע, וזו הכוונה של הגמרא. אומר הרב זצ"ל, ואם לא כן, אין לדבר סוף. זאת אומרת שהרב זצ"ל אומר שהגדרת אומדנה, שהיא זאת שמחייבת, תלויה בזה, האם אני אגיד את האומדנה הזאת, האם אני אמשיך להגיד את הדור בסוף או לא. וזו הגדרה בגדר של אומדנה. נמצא לפי זה שהמושג של אין לדור בסוף הוא לא הגדרה, הוא לא עושה כבר כל כך תקנות חכמים כמו במשנה שלנו, או כמו במשנה ראשונה מסכת יומא, אלא הוא דבר דאורייתא. וזה קשור להגדרת שפת הרמב"ם, שהרמב"ם מסובב שאומדנה לא מוכרח דאורייתא. את הדברים האלה רציתי להגיד, רציתי להכיר לנו, הרחבתי יותר מדי כבר, רציתי להגיד אותם בגלל נשמתו של הרב זצ"ל, שהיא שפתיו כתובות בכפל. בגלל שככל שיהיה ביבוי יותר גדול של התורה הגדולה שהרב לימד אותה, ושהיא מצויה כאן, בתוך הכתלים של בית המדרש, כי הם נבנו מתוך דברי הרב על בסיס דברי. ושהרצון הזה לא רצה לעזוב את בית הרב,
וההקשר לו עם זה שהישיבה עוברת לפה, בגלל שאי אפשר להתרחק, הישיבה לא יכולה להיות רחוקה מהרב. זה הישיבה, זה התוכן, זה המציאות של הישיבה. ככל שהחיבור יותר גדול של תורה ולימוד ולומדים, התורה נלמדת כאן, ומה שנלמד מכוחו של הרב הצד, יהיה אור יותר גדול של הרב, ובאורו נזכה לאור גדול, אור חדש שיהיה מציאות.